שלום לכם, שמי דוקטור עידו קליר. מתי זה הזמן הנכון לחשוב על משכנתה? החלטתם שאתם רוצים לקנות דירה, ויש לכם על הכוונת נכס ספציפי שאתם מעוניינים בו. אצל רוב הזוגות הצעירים יש פער בין ההון העצמי, כלומר כמה כסף יש להם, לבין מחיר הדירה. ולצורך כך אתם נדרשים לקבל הלוואה מהבנק, מה שנקרא משכנתא. אבל רגע, מי אמר שהבנק ייתן לכם הלוואה בגובה שאתם צריכים? אז ראיתם דירה שנראית לכם מתאימה? ובכן, עוד לפני שאתם מתקדמים במשא ומתן עם המוכר, עליכם לגשת לבנק למשכנתאות ולקבל אישור עקרוני להלוואה, כלומר הסכמה עקרונית של הבנק להעניק לכם את ההלוואה. אחרי שיבדוק את מצבכם הפיננסי. הבנק יכול לאשר את סכום ההלוואה שתבקשו, או לאשר סכום נמוך יותר, מה שאולי ידרוש מכם לחשוב מחדש על העסקה. אישור עקרוני תוכלו לקבל מכמה בנקים, בלי שתצטרכו להתחייב על לקיחת משכנתא דווקא מאחד מהם. לכן, בהחלט כדאי לעשות סקר ולעבור בין כמה בנקים בשלבים הראשונים של התהליך. רגע, משכנתה, למה קוראים לזה בכלל משכנתה? בסופו של דבר, הרי זאת הלוואה. אומנם גדולה, אבל הלוואה. ההלוואה מקובלת לרכישת נק... דירה נקראת משכנתה, מפני שמדובר בעסקה מיוחדת, שבה הדירה עצמה משמשת כבטוחה עבור הבנק שמלווה לכם את הכסף. בטוחה לכך שתפרעו את ההלוואה. הבנק מלווה לנו את הכסף, אך משעבד את הנכס. המשמעות היא שאם לא תחזירו לבנק את הכסף שלוויתם, הבנק יהיה רשאי לממש את הבטוחה ולקחת מכם את הנכס, את הדירה שלכם, וזה כבר לא צחוק. לכן, מאחר ומדובר בהתחייבות הכלכלית הכי משמעותית וממושכת שכנראה תיקחו בימי חייכם, כדאי מאוד לתכנן את המשכנתה בצורה רצינית. בואו נחזור רגע אל סניף הבנק למשכנתאות. אל תחכו לרגע האחרון עם האישור העקרוני. האישור הזה דורש מכם להציג מסמכים שונים, שלפעמים צריך לאסוף במיוחד מכמה גורמים, ולפעמים גם לוקח זמן לקבל תשובה. כדאי להקדים גם מעוד סיבה. ככל שתמצאו את עצמכם יותר מוקדם עם יועץ משכנתאות מטעם הבנק, הוא ישמח להסביר לכם. על המסלולים שעומדים בפניכם, לסרטט מסלולים של ריביות ולתת לכם עוד מידע חשוב. עם המידע הזה תוכלו להיכנס לתוך העולם המשכנתאות ולהכיר את הביטויים השונים. בסופו של דבר זה יעזור לכם להתמקח טוב יותר עם הבנקים שלהם תפנו. שימו לב, לאישור העקרוני שאתם מקבלים יש תאריך תפוגה. אם חיכיתם זמן רב מהוצאת האישור ועד שביצעתם את העסקה, יכול להיות שתצטרכו לחדש את האישור הזה. ועכשיו, כשיש לכם אישור בתוקף, אתם יכולים לסגור את העסקה ולחתום על החוזה. לפני שחתמתם, תוודאו שבחוזה ביניכם לבין המוכר, יש סעיף שמאפשר לכם לשעבד את הנכס עוד בטרם השלמת העסקה. אחרת, הבנק לא יוכל לרשום שיעבוד, ולא יסכים לתת לכם את ההלוואה. חתמתם במזל טוב, כעת עליכם לחזור לבנק, על מנת להשלים את עסקת המשכנתה. כמו בכל הלוואה בנקאית, כדאי להבין, הבנק מוכר לכם כסף. כלומר, אתם הולכים לשלם לבנק הרבה יותר מגובה ההלוואה שתיקחו. כמה יותר? תלוי בריבית. בכל תשלום חודשי שתעבירו להחזר המשכנתה, החל מהראשון וכלה באחרון, אי שם בעתיד הרחוק, יש שני חלקים. רכיב הקרן, כלומר, החזר חלק מסכום ההלוואה עצמה וריבית על ההלוואה. זה הסכום שהבנק גובה תמורת זה שהוא העמיד לרשותכם כסף. הדבר החשוב ביותר בלקיחת משכנתה הוא בחירה מאוזנת של מסלולי ההלוואה. כאן יש לקחת בחשבון את כושר ההחזר החודשי שלכם. זוכרים? מקסימום 30% מההכנסה הפנויה ועדיף להתרחק משם, כלומר פחות מכך. את משך ההלוואה ואת המסלולים השונים של הריביות שהבנק מציע. זה עולם מורכב עם המון מספרים. בצד אחד שלו נמצאים אתם, שכמו רוב האנשים רואים אותו כקשה להבנה. בצד השני נמצא הבנק, עסק כלכלי, שזה תחום המקצוע שלו, שרוצה להרוויח, לה. והוא מאוד מיומן. תוכלו כמובן לפעול בכוחות עצמכם ולהתמקח עם כמה בנקים. אבל אם אתם מרגישים לא בטוחים, אל תהססו לקחת יועץ משכנתאות אובייקטיבי. כזה שמדבר היטב את שפת הבנקים, ויכול לתרגם את השפה הזאת עבורכם, ובדרך לסייע לכם למצוא את המסלול הטוב ביותר. בכל מקרה, לבד או עם יועץ, הכנה מסודרת תחסוך לכם הרבה מאוד כסף בעתיד. הנתון החשוב ביותר שעליכם לבחון לפני נטילת המשכנתא, הוא ההחזר החודשי. ואני רוצה להגיד משהו לא של דוקטורים למימון, אלא אמירה שאולי הייתה מתאימה יותר למטפל זוגי. במרוץ לדירה הטובה ביותר ולהחזר המשכנתה המהיר ביותר, תיזהרו מלחנוק את עצמכם. אחת הטעויות הנפוצות בקרב נוטלי משכנתאות היא למתוח את החזר החודשי למקסימום. כל עוד אנחנו צעירים ויכולים לעבוד ולהחזיר. נכון? לא נכון. אני מפציר בכם, תשאירו בתכנון סכום שיספיק לחוג נוסף לילד, לארוחה זוגית בחוץ, לחופשה פה ושם ובעיקר להוצאות בלתי תפויות. הדירה תהיה בסוף שלכם, אבל בדרך תיזהרו לא להפוך לעבדים שלה. נכון שאם מגיעה תקופה קשה, יש אפשרות להקפיא את תשלומי המשכנתה לתקופה מסוימת, כמו שנעשה בעת הקורונה עבור משקי הבית שאיבדו את הכנסתם. אבל גם בתקופה זו הריבית ממשיכה להצטבר ולהקפאה הזו יש עלויות גבוהות מאוד, מה גם שהיא מהווה פתרון זמני בלבד. הדבר הבסיסי שצריך לדעת שמגיעים לבנק למשכנתאות הוא שיש כמה סוגים של ריביות. סוג הראשון, ריבית קבועה. כלומר, אתם יודעים בדיוק כמה תשלמו עד ליום האחרון של המשכנתה. היתרון הברור, ודאות. המחיר ריבית קבועה עלולה להיות קבועה יחסית, זאת אומרת יקרה. חשוב לדעת שהבנקים דורשים שלפחות חלק מההלוואה יהיה בריבית קבועה. המסלול השני הוא בריבית משתנה. אחת לתקופה, נניח כל חמש שנים, הריבית משתנה. במסלול הזה הריביות יהיו זולות יותר, אבל כדאי לשים לב לכך שהן עלולות להשתנות בהתאם לשינוי הריבית במשק, באופן שלא תלוי רק בכם. השינויים האלה עלולים לייקר בעתיד את ההחזרים. שני המסלולים האלה יכולים להיות ללא הצמדה, או צמודים למדד. למה הכוונה? הצמדה למדד, מדד המחירים לצרכן, משמעותה שככל שערך הכסף משתנה במהלך השנים, כך גם הסכום התעדכן. בשנים האחרונות, מי שבחר במסלול ההצמדה למדד הרוויח, כי המחירים בקושי עלו. לא הייתה אינפלציה. מה יקרה בעתיד? קשה לחזות. המסלול השלישי הוא זה שידוע בתור פריים מינוס. זוהי הלוואה שצמודה לריבית של בנק ישראל ומשתנה כל חודש. ככל שריבית בנק ישראל נמוכה, וכך זה היה לאורך השנים האחרונות, הריבית תהיה נמוכה. אבל אם הריבית במשק תעלה בעתיד, זה יכול לגרור עלייה חדה בהחזר העתידי שלכם. כעת, ואני מדגיש שמדובר על העת הנוכחית, זהו, ללא ספק המסלול הזול ביותר. אבל יש לדעת שבנק ישראל מגביל את נוטלי המשכנתאות, כך שלא יותר משליש מהלוואה יהיה במסלול הזה. התוצאה היא שאין לנו באמת כל כך הרבה דרגות חופש בתמהיל. כמעט כל לוקחי המשכנתאות מחלקים את ההחזר לשלושה חלקים פחות או יותר שווים. שליש זול מאוד עם סיכון גבוה לשינוי, שליש שמשתנה בכל מספר שנים, ושליש קבוע. יש עוד מקום שבו השוני בין ההלוואות מתבטא. משך השנים של אותו מסלול הלוואה. כלומר, לכמה שנים החלטתם לקחת את המשכנתה. ככל שהמשכנתה ארוכה יותר, כך הריבית גבוהה יותר. ולכן הלוואה לתקופה ארוכה, אמנם מקטינה את החוזר החודשי בגין הקרן, אבל מגדילה את סכום הריבית שתחזירו. בנקים שונים יציעו לכם מסלולים והרכבים שונים, אבל לא שונים עקרונית זה מזה. איך נדע להשוות באופן חכם? הטיפ שלי הוא להסתכל לא רק על ההחזר הראשוני, אלא גם על סך הריבית שתשלמו לאורך כל השנים. עוד נתון שיש לקחת בחשבון לפני שמתחייבים למשכנתה במסלול כזה או אחר, הוא שיש כמה דברים שאתם יודעים והבנק לא יודע. האם המסלול משכנתא הזה שאתם לוקחים הוא בעל גמישות שמתאימה לכם למסלול החיים שאתם מתכננים לעצמכם? יש לכם ילדים? מה גילם? האם יש לכם צפי להרחבת המשפחה? האם צפוי שינוי בקריירה? ועוד שינויים שאתם מכירים והבנק אמור לו. גורמים אלו יכולים להשפיע על כושר ההחזר שלכם ובעיקר על הצורך שלכם בתפירה אישית של המשכנתה למידתכם. למשל, אם אתם סטודנטים למקצוע שיש בו ביקוש גדול לעובדים והמשכורות בו מתגמלות, הגיוני שתתכננו מסלול שיאפשר החזר חודשי נמוך בשנים הראשונות, כל האמצעים של... עוד האמצעים שלכם מצומצמים, וההחזרים גבוהים יותר בשנים שבהם תהנו מהכנסה קבועה וגבוהה יותר. הכי חשוב, גם אם אתם משתוקקים כבר להשלים את העסקה ולרכוש את הדירה שנראית לכם בדיוק מה שאתם צריכים, קחו נשימה עמוקה. גשו לנושא המשכנתה בסבלנות, עם זמן ובלי פחד. אל תפחדו לשאול שאלות, ואל תיתנו לאף אחד לסבך אתכם. אם לא הבנתם, תשאלו. ואם לא הבנתם גם בפעם השנייה, תשאלו שוב, עד שימצא מישהו שיסביר לכם את הדברים בפשטות. אחרי הכל, זאת אחת ההחלטות. הכי יקרות בחיים שלנו, ולדברים יקרים, ניגשים בנחת.